ספריית מכללת אחווה שמחה להציג את עוזר המחקר החדש, Primo.ai. זהו כלי מבוסס בינה מלאכותית, המאפשר לבצע חיפוש בשפה טבעית, ולקבל תוצאות מאומתות ואמינות, מתוך מאגרי הספרייה. הכניסה לעוזר המחקר מתאפשרת דרך אתר הספרייה. לחצו על כפתור חיפוש חכם המופיע בראש העמוד. בחיפוש חכם יש להיכנס לחשבון המשתמש ולהזדהות. לאחר מכן לחצו על עוזר מחקר, בסרגל המופיע מעל שורת החיפוש. הקלידו בשורת החיפוש את שאלת המחקר או מילות המפתח הרלוונטיות. בסרגל הימני תוכלו לצפות בהיסטוריית החיפוש ולהתחיל נושא חדש. כבר בשלב החיפוש ניתן לבצע סינון ראשוני לפי סוג החומר, תקופה או תאריך, וזמינות של טקסט מלא. תוצאות החיפוש כוללות הצגת 5 מאמרים וסקירה כללית, המבוססת עליהם. ניתן לעבור להצגת תוצאות נוספות או לשאול שאלות מחקר קשורות, אותן מציע הכלי. בלחיצה על כל מאמר ניתן לקבל תקציר וקישור לטקסט המלא. תוצאות נוספות יוצגו בחיפוש חכם וניתן יהיה לסנן אותן לפי קריטריונים שונים. פנו לצוות הספרייה לקבלת עזרה ובכל שאלה.